מה את עושה? אני נושמת יחד איתך ומתפעלת מהטבע. נכון שגם את אוהבת את הטבע? ממש. האוויר, השמש, ציוץ הציפורים, הריחות. גם אנחנו. בואי איתנו לחוויה ראשונית של תנועה, להיפגש עם הטבע שבחוץ וגם הטבע שבפנים, ושל רישומי פחם של נשים את הנשים בתוך הטבע. אין צורך בידע קודם, כי תוכלו ללמוד ציור בשיטה ייחודית בזמן מאוד קצר. וגם תוכלנה לצייר לגמרי מהדמיון. רוצה שאנחנו נראה להם את המקום המדהים הזה? בטח. אז בואי איתנו להתחבר לראשוניות, להתרענן קצת לקראת השנה החדשה. כל כל הפרטים לגמרי למטה.